מחצלת מלפני 6,000 שנה. זו השתמרות יוצאת דופן ומאוד מאוד נדירה. הנה החשיפה הראשונה של האנשים הנוגעים מדי יום בהיסטוריה, נוגעים בה בעדינות, נוגעים בה ונוהגים בה כמו צופים בהם כעת האנשים ההם מלפני אלפי שנים. ככה זה נראה. כותונת. כותונת, ממש שלמה. האנשים והילדים שלבשו את הבגדים האלה. בוודאי, הנה, זה, ילד לבש את זה, הנה, זה מקום לראש שלו. הריק שלפנינו הוא בעצם כותונת, זה כמו חולצה של ימינו. אל המתקן הזה של רשות העתיקות מגיעים הממצאים האורגניים. אלפי הריגים במערות מדבר יהודה, והתגלו גם לאורך דרכי הפסמים בערבה ובנגב. תראו את הסנדלים האלה שנמצאו על שלד לוחם מלפני 6,000 שנה, מצבם לא יאמן. הסנדלים נצבעו באוכרה, שהוא מינרל שעשוי בצבע אדום. השתמרו במלואן. 3 חודשים לפני מותו הוא שבר את רגלו. אפשר לנעול אותה ממש. סנדל אחד יש לו שקע חזק יותר של הרגל. ואלה בעצם התכריכים שעטפו את אותו לוחם. הריק ספג את מיצי הגוף של הלוחם, ולכן אנחנו רואים את השוני בגוונים. בוודאי שזה מאוד מרגש. והטיפול הוא טיפול מאוד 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 עדין. כל הריק מטפלים בו לאורך מספר חודשים. ככה אם כן נראית הנגיעה בהיסטוריה. הימים הם המאה השנייה לספירה, ימי בר כוכבא. כותונת של ילד יהודי שנרצח על ידי הרומאים לפני 2,000 שנה. האמא של הילד היא שמה גרגרים של מלח, היא שמה זרעים, ואנחנו יכולים לראות כאן את הבליטה שבתוכה היו גרגרי המלח. וכך נשמר הבגד בצורה כזאת במשך כ2,000 שנה.